I just want to say that this was an amazing panel. I love the diversity of thinking, and it only shows how hard it is on the field, right? To progress and to bring everyone together. So this was an amazing example of what's happening every day to move forward on innovation. I also want to remind everyone that we had two experts on trauma, Oded and Shlomo, and some of the things that are very intuitive to them are not for a lot of people that are not experts. So that's also where technology can help the people that are not the experts, right? So it's a big scope of work here that we have in front of us. So thank you to everyone. I got so excited that the psychiatrist that sits next to me told me we have to rethink my ADHD medication. So I'm just saying that was real-time feedback, everybody. רועי. אני ישנתי טוב בלילה. שומעים אותי? בוקר טוב. טוב שבאתם. התחלתי ואמרתי שאני ישנתי טוב בלילה. כן, ישנתי נהדר הלילה. לפני שאני אתחיל, אני רוצה רק לתת איזה שאט אאוט לדוכן, לבחור מקסים שיש לו דוכן בחוץ, שאני מזמין את כולכם לגשת ולראות. מותג אופנה בשם קונקי, הוא מייצר חולצות וכובעים וכל מיני דברים בשילוב עם גם מסרים וגם תכנים של פוסט טראומה. הוא נותן אחוזים מההכנסות שלו לכל מיני קהילות, עושה חולצות לנובה וחולצות לזה וחולצות לזה. ממליץ בחום לעבור לבקר אצלו, קוראים לו ברוכי, הוא בחור מקסים, הוא יקבל אותו שם בחוץ. ויש לי כובע שאני צריך להחזיר לו אחר כך. לפאנל הבא אני רוצה להזמין קודם כל את הגברת מאיה אברבנאל, סמנכ"לית המשרד הישראלי של הפדרציה היהודית של שיקגו, את החבר אלכס פרנקל, מנכ"ל KAI, תוריד לי עוד אחד בבקשה, את אביטל שפיר, המנכ"ל הרים ראשי, מיקי לוי, מייסד שותף ומנהל טכנולוגיה ראשי ב-XR Health, ורגע לפני הבחור הנוסף בפאנל, אני רוצה להציג באופן אישי. את הבחור הבא אני הכרתי בגיל 18, שנינו עלינו עם קרחת לאוטובוס בלשכת הגיוס בטבריה. שירתנו בערך, קצת בסדיר, קצת בקבע ביחד. המשכנו ביחד לתפקידים שונים, שירות ביטחון כללי. בחור עזב את השירות, הלך ללמוד פסיכולוגיה, רצה להיות מטפל. אז היינו תקופה שהיינו נורא קשוחים ונורא צחקנו עליו. איפשהו במהלך הדרך המקצועית שלו, הצבא החליט להקים חטיבת הקומנדו, ואמרו לו בוא, תהיה קב"ן. הוא עזב את החיים האזרחיים, חזר לצבא, לאט לאט התפתח, התמקצע, עשה ועושה את מה שהוא באמת אוהב. לימים נהיה קב"ן של אוגדה 98, שזה אוגדה שהיה לה לא משעמם בכלל לאחרונה, ואז התחילה מלחמת חרבות ברזל, ואמיר גורדון, רב סרן אמיר גורדון, אני אשמח להזמין אותך לבמה ולהגיד לך המון תודה. נציג היחיד של... היום אמיר הוא מפקד יחידת ליבה, הוא יסביר כבר מה הוא עושה יותר טוב ממני. תודה רבה לכולכם. אפשר, רצוי. שלום לכולם, אז אני מקווה שזה עובד. עובד. פאנל הבא יעסוק בתמיכה בחיילים ומילואימניקים בשטח ומחוצה לו. כפי שכולנו יודעים, המלחמה הזו, העוצמה שלה וזה שהיא עדיין מתמשכת, הובילה לזה שהצרכים הנפשיים של חיילים ומשרתי מילואים הם דחופים ומורכבים יותר, ולכן נדרשים גם פתרונות אחרים, חשיבה מחוץ לקופסה, ואולי גם לאתגר את מסגרת הטיפול המסורתית. כפי ששמענו פה גם היום וגם אתמול, לטראומה לא מטופלת יש הרבה השלכות מעבר לדיכאון וחרדה, גם מחלות לב והפרעות אכילה וגירושים והשפעה על כל בני המשפחה, ולכן החשיבות של הטיפול היא מאוד מאוד מובנת. אני עובדת בתחום הפילנתרופיה ומייצגת את הקהילה היהודית של שיקגו, ובעצם מ-7/10 למדתי המון על תחום בריאות הנפש ועל המענים שמוצעים פה בישראל. ידעתי גם לפני, אבל זה
העמיק ביתר שאת. ואני ברשותכם מנצלת 15 דקות התהילה שלי על הבמה הזו בשביל לספר לכם שכלל הפדרציות היהודיות של צפון אמריקה השקיעו מתחילת המלחמה למעלה מ$70 מיליון בתחום בריאות הנפש בישראל. האחים והאחיות שלנו בתפוצות שהלב שלהם כאן, ומתוך ה$70 מיליון האלה $10 מיליון מהקהילה היהודית של שיקגו. אז כמובן שיש עדיין הרבה עבודה לעשות ולא הכל נשען על פילנתרופיה, אבל באמת הייתה תחושה שצריך לעזור ככל שניתן בתקופה הזו. בפאנל הזה נציג גישות חדשות לתמיכה בבריאות הנפש, גם בשדה הקרב וגם מחוצה לו. נשמע על טכנולוגיות מתקדמות, בהמשך לפאנל הקודם, טכנולוגיות כמו צ'טבוט מבוסס בינה מלאכותית ומשקפי מציאות מדומה לטיפול, וטיפול מותאם מגדרית. אנחנו נשאף להציג חזון מקיף לשמירה על בריאותם הנפשית של המשרתים, הן במהלך השירות והן לאחריו. אז אנחנו נתחיל איתך, אמיר, אם לא הביכו אותך מספיק עד עכשיו. כן, זה קצת קשה. כן, רב סרן אמיר גורדון הוא עובד סוציאלי קליני ופסיכותרפיסט, ועם תחילת מלחמת חרבות ברזל שימש כקב"ן אוגדה 98. בשנה האחרונה הקים ומפקד על יחידת ליבה, שאמונה על הענקת מענה טיפולי יהודי עבור מפקדי צה"ל הצעירים במרכז בריאות הנפש בחיל הרפואה. משרתים בעצם במלחמה חשופים למגוון פגיעות נפשיות, לא רק לטראומה ופוסט טראומה שכולנו מדברים עליה, גם להשלכות של שכול ואובדן ופגיעות מוסריות ועוד, וזה בעצם מצריך להתאים את המענים. אז השאלה הראשונה שלי אליך, למה היה צריך ליצור מענה מיוחד למפקדים צעירים, בדגש על הצעירים, ומתוך ההתערבויות שאתם עושים בשטח ובקליניקות, מה עולה ומה אתם למדים מכך? איך זה ישפיע על המענה העתידי? כן, זו שאלה מצוינת. אני חושב שאחד הדברים המשמעותיים שראינו, יש לנו בעצם את מכון הקבע בצה"ל, שהוא מטפל באנשי קבע שהם מהשנה השלישית ומעלה, נותן טיפול זוגי ועושה עבודה יוצאת דופן במהלך המלחמה. ובעצם גם במכון הקבע הבינו שיש בעצם את האוכלוסייה הראשונית של השנתיים הראשונות בקבע, גם מפקדים לוחמים, גם קצינות נפגעים, קצינות רם 2, שהם בעצם עברו המון במהלך המלחמה, והבנו את זה עוד לפני, ושצריך לתת להם מענים אחרים, סביב השחיקה, סביב העומס המאוד מאוד גדול שנפל על הכתפיים שלהם עוד לפני ה7 באוקטובר, ובוודאי עוד אחרי. והבנו שאנחנו צריכים לתת מענה אחר לאוכלוסייה הזאת, שהוא יהיה הרבה יותר אישי, הרבה יותר עוטף, וגם מותאם לקשיים, אם זה סביב שחיקה, אם זה סביב האובדן והשכול, שזה נושאים שמדוברים אבל לא מספיק בעינינו, אם זה תחושות האשמה והבושה שיש, סתם ככה נותן איזושהי דוגמה אחת, אותו רופא שצריך עכשיו לקבל החלטה את מי הוא צריך להציל, שיש לו 7 פצועים, והוא יציל את האנשים, אבל יש אנשים שהוא לא יצליח, אז לצד החוויה הזאת יש תמיד תחושות שהן מאוד מורכבות, והבנו שאנחנו צריכים עוד בהתחלה לתת גם לאוכלוסייה הזאת של הרופאים וגם לאוכלוסייה של המפקדים, לתת להם מענים ייחודיים, וזה בעצם הסיבה שהוחלט להקים את יחידת ליבה, גם סביב המענים של עיבוד חוויות לחימה ללוחמים, אנשי מילואים. תודה. אני למדתי שאתם עושים התערבויות ממש בשטח ומחוצה לו, שזה דבר ייחודי גם למלחמה הזו, גם לצה"ל. אין שום צבא בעולם שעושה התערבות ממש בשטח, ואתה גם עורך מחקר בנושא. מה אתה יכול לשתף אותנו על האפקטיביות של ההתערבויות האלה, וגם האם יש להם השפעה לזה שאתה עושה התערבות בשטח על הנרמול של הצורך בקרב המפקדים והחיילים? אז כאן אני אגיד, קודם כל רגע אני אקדים לזה ואגיד שבאמת סביב הנרמול, אז באמת אני חושב שמה שקרה במלחמה הזאת זה משהו שלא היה באף אחת מהמלחמות הקודמות. אני חושב שהפורום ומה שקורה פה עכשיו, ובכלל מה שעיקר עושים ובכלל, הנרמול של הדבר הזה הוא מאוד משמעותי. היום PTSD זה לא מילה גסה, זה מילה שהיא מדוברת ביום יום שלנו. וגם המפקדים הרבה יותר מפנים, הרבה יותר מדברים, המפקדים מבקשים, בעצם כל הסיפור הזה של הכניסה, זה התחיל מקב"נית פיקוד דרום, שהיום היא ראש ענף קב"נים, סגן אלוף ליאור טורחנסקי, שבעצם הבינה את הצורך הזה מהשטח, ונכנסו הרבה מאוד קב"נים לתוך עזה, בעצם סביב המפקדים, לתת התערבויות צוותיות. ההתערבויות בעיקר לא היו התערבויות פרטניות, אלא התערבויות לצוותים, שחוו חוויות מאוד מורכבות, ובעצם הבנו שהדבר הזה הוא נכון עבורם, כדי לתת מענה כמה שיותר קרוב לשטח. אנחנו יודעים להגיד שגם מבחינה
מה שהמחקר אומר לנו, שההתערבות שתהיה כמה שיותר קרובה לזמן ולמקום היא יותר משמעותית ויכולה גם בעתיד לצמצם סימפטומים. הדבר הזה היה מאוד מאוד משמעותי. היום אנחנו חוקרים את הדבר הזה, כאילו מתי זה נכון, זאת אומרת לצד זה שזה היה מאוד מאוד משמעותי, אנחנו מבינים שיש גם מורכבות בחלק מהמקרים, ואנחנו חוקרים את הדבר הזה. זאת אומרת יחד עם פרופסור יובל נריה, אני חוקר ופרופסור רבקה טובל משיח, אנחנו חוקרים בעצם את המענים האלה כדי להבין ולטייב את ההחלטה למתי נכון ומתי לא נכון לעשות את ההתערבות שממש בתוך אזורי הלחימה. זה בעצם מחייב את הקב"נים גם להיות לוחמים בפני עצמם, עם הכשרה. אז באמת רוב הקב"נים שנכנסו לשם זה אנשים שבאמת הם חלק מיראות, שזה בעצם אנשים שהם מגיעים עם רקע לוחם עבור הכשרה טיפולית ועושים את זה, אבל לא רק, ואנחנו רוצים גם את זה באמת לטייב ולהבין עד הסוף באמת מי האנשים שנכון שיכנסו ומה תהיה ההכשרה שלהם, ולכן אנחנו עושים באמת את חלק מהסיבות למחקר ולהבנה של ההתערבויות המאוד מאוד חשובות האלה שנעשו. תודה. אביטל, נעבור אלייך. אביטל שפירא, פסיכותרפיסטית, בעלת קליניקה לטיפול בילדים ונוער, המייסדת והמנכ"לית של עמותת הרים ראשי, קהילת נשים צומחת מטראומה צבאית. הקמת את העמותה יחד עם בן זוגך, בעקבות הסיפור האישי של בתכם אביב, שהייתה מפקדת צעירה בדיוק כמו המפקדים שאמיר ציין. הייתה קצינת מבצעים מיוחדים בחטמ"ר בנימין וחוותה אירועים קשים. ואתם, ההורים שלה, ליוויתם אותה במשך כמה שנים עד להכרה על ידי משרד הביטחון כפוסט-טראומטית. ומתוך הדרך שלכם הקמתם את הרים ראשי, בכדי לסייע לנשים שסובלות מפוסט-טראומה על רקע צבאי, בין אם הן מוכרות או בין אם הן לא מוכרות. ובעצם כששוחחנו הבנתי שהמלחמה תפסה אתכם ממש בתחילת הדרך, אבל הובילה אתכם להאיץ את הפעילות, ובינואר 2024 התחלתם עם 14 נשים שסייעתם להם, והיום אתם מסייעים כ-160 נשים. אז מתוך זה עולה שבעצם יש היבט מגדרי בנושא הטיפולי. לנשים יש סימפטומים שונים, נשים מאבדות את החוויות באופן שונה, ונשמח לשמוע אם תוכלי לשתף אותנו מה למדתם מהתמיכה שאתם מעניקים עד היום בהקשר המגדרי. אז קודם כל תודה רבה ככה על המקום הזה. אני תמיד אומרת להשמיע את הקול הנשי, בשבילי זה חלק מהמשימה המאוד חשובה של הרים ראשי. עוד לפני הסימפטומים והמאפיינים וההיבטים הטיפוליים, אני הולכת 3 צעדים אחורה לנושא של ההכרה בטראומה של נשים. אני יכולה לומר שגם כאימא בתהליך, כשאני ליוויתי את הבת שלי, ובטח ובטח בתהליך הליווי של אנשים בעמותה, אנחנו חוות תחושה עמוקה של טראומה סוג ב', שאין מקום לטראומה של הנשים, ואם כבר מדברים על נשים עם פוסט טראומה, הקונוטציה הראשונית היא טראומה על רקע של תקיפות מיניות, ואם זה לא תקיפות מיניות אז זה לוחמות, אבל המציאות היא שונה לחלוטין, ומדובר בנשים מכל מגוון התפקידים בצבא. יש אצלנו בעמותה מפקידה ועד מפקדת טנק, לוחמות, תומכות לחימה, עורף, באמת המגוון הוא מאוד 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 רחב, ואין קשר, אנחנו רואות שאין קשר בין חוויית הטראומה לבין התפקיד שהאישה מילאה בצבא, והנושא של ההכרה הוא אחד הדברים הקשים ביותר שנשים מתמודדות איתן בחברה הישראלית. עד לפני שנים כל הנושא של, גם לא דיברו פוסט טראומה, דיברו הלום קרב, אוקיי? הלום קרב זה בכלל לא היה נחלתן של הנשים, הם לא היו בקרב. בשנים האחרונות הן כן שותפות. גם המילה עצמה זה הלום, נכון, לא הלומה נכון, או הלומים. נכון. אז הנושא של ההכרה הוא משהו בבסיס של חוויית הטראומה, עוד לפני בכלל שאנחנו מטפלים, והוא גורם הרבה פעמים לקושי בזיהוי של האישה עצמה, שמה שהיא מתמודדת איתו זה פוסט טראומה על רקע צבאי, והיא לא היסטרית, משוגעת או whatever, כל הדברים שהן מכנות את עצמן. ולאט לאט אני רואה את זה הרבה מאוד באוכלוסייה של הלא מוכרות, שפתאום הן מבינות מהקהילה שעוטפת אותן עם מה הן מתמודדות. אז הנושא הזה, אני חושבת שיש לנו כמדינה, כחברה, יש לנו משימה לאומית לתת את המקום לדבר הזה, כי יותר ויותר נשים משתלבות ביותר ויותר תפקידים, רמת החשיפה שלהן היא יותר גבוהה,
וזה הדבר הראשון, עוד לפני בכלל ההיבט המגדרי שתכף אני אתייחס אליו, אבל ברור שלנשים יש מאפיינים, מעצם היותן נשים, מאפיינים שונים. אתם גם מלווים את הפעילות שלכם במחקר אקדמי, כמו גם מחקר שאמיר עושה, וממה שלמדתם עד כה, ויכול להיות שזה קצת מוקדם מדי, איך ניתן להתאים את הפרוטוקולים הטיפוליים לצרכים ייחודיים של נשים? זאת אומרת, התאמה מגדרית, האם צריך, איך ניתן לעשות את זה, מה הדרך הנכונה? אוקיי, אז אני יכולה לומר שעכשיו אנחנו כבר בשלב ב' של המחקר, ובאמת מלווים את העשייה שלנו ממש מ-day one. התחלנו בזה ממקום של לדייק את עצמנו, כי כל הלמידה שלנו הייתה בעצם למידה מהשטח, ומאנשי המקצוע שמלווים אותנו. אז ממש מתחילת הדרך התחלנו ללוות את העשייה במחקר, כדי לנסות לזהות את הצרכים המדויקים של אנשים, ואת המענים שאנחנו יכולים להתאים לצרכים הללו. ואני יכולה לומר שזה מתחלק בעצם לשלוש תמות. מה שעולה בעצם מנתוני המחקר, התמה הראשונה היא באמת ההכרה. הצורך בהכרה שמגיע לי, שאני לא נחותה. הטראומה שלי היא לא פחות שווה, כי לא הייתי עכשיו בשדה הקרב, זה אחד. התמה השנייה היא באמת הצרכים הייחודיים לנשים. נשים יש להם תפקיד בעולם, תפקידים שונים, כמו אימהות, הריון ולידה, כל הנושא של המחזור החודשי שאנחנו פוגשים אותו כמשפיע מאוד על ההתמודדות, הציפיות החברתיות מנשים, מה הן אמורות למלא בתפקידן החברתי, איך זה פוגש אותם עם פוסט טראומה. והנושא הזה של המאפיינים הייחודיים בעצם עובר לתמה השלישית של מה אנחנו יכולים לעשות ואיך אנחנו בעצם מתאימים, שזה כבר יותר קל. אני חושבת שהזיהוי של הצרכים הייחודיים וההבנה שמגיע להן, שיתנו להן מענה לצרכים הייחודיים, אז לבנות את המענים, זה כבר השלב היותר, פחות מורכב. תודה. אלכס ומיקי שיושבים איתנו כאן בפאנל, אתם שניכם עובדים בראש חברות עסקיות שמציעות פתרונות טכנולוגיים שונים לטיפול בבריאות הנפש, ועם פרוץ המלחמה עשיתם בעצם התאמה על הכלים שלכם בכדי שיעשה בהם שימוש עבור חיילים ומשרתי מילואים. אמנם מדובר בשני כלים שונים, אבל שניהם בעצם מנגישים את הטיפול ועושים שימוש בטכנולוגיה, ובעצם מביאים כאן משהו מאוד אחר וחדשני. אז אני אתחיל איתך אלכס. אלכס פרנקל, מנכ"ל קאי AI, מוביל את פיתוחה של פלטפורמה מבוססת בינה מלאכותית, שנועדה לחולל מהפכה באופן מתן הטיפול הנפשי. התואר השני של אלכס בפסיכולוגיה קלינית והניסיון הרחב שלו כסמנכ"ל מוצר במגוון חברות, מאפשר לו לשלב באופן ייחודי את המומחיות הקלינית שלו עם חדשנות מוצרית, ובעצם להוביל מהפך בתחום בריאות הנפש בשילוב טכנולוגיה. קאי AI מעניקה תמיכה יזומה מבוססת צ'אט למטופלים בתחום בריאות הנפש, ומעצימה את צוות הטיפול באמצעות מיון חכם, תובנות מעשיות ומעקב אחרי התקדמות. בעצם הטכנולוגיה הזו גם מאפשרת לצמצם זמני המתנה, לשפר את איכות הטיפול, להגביר מעורבות ולהפחית עלויות. והיום באמצעות תמיכה פילנתרופית ובשיתוף פעולה עם מוסדות לימוד אקדמיים, אתם מסייעים ללמעלה מ1,000 אנשי מילואים שהם גם סטודנטים. לפני שאני אציג את השאלה, אני רגע אציג גם את מיקי. מיקי לוי, מייסד שותף ומנהל טכנולוגיות ראשי של XR Health, והמנכ"ל של XR Health ישראל. תואר ראשון בהנדסה כימית ותואר שני בלימודי צבא וביטחון, והיית 16 שנה בצבא, בחיל האוויר, קצין בכיר, ופיתחת אסטרטגיות אימון חדשניות באמצעות טכנולוגיות XR, מציאות מדומה, רבודה ומעורבת. ומה ש-XR Health עושים, אתם בעצם הקמתם מרפאות וירטואליות מתקדמות שמשלבות טכנולוגיית XR ורפואיות לצד טיפול קליני וניתוח נתונים בזמן אמת, ומה שזה אומר שזה מאפשר למטופלים לקבל טיפול מהבית במגוון תחומי בריאות הנפש, שיקום פיזי ורפואה פיזית. ובעקבות המלחמה הקמתם את פרויקט בחזרה לחיים עבור משרתי מילואים, והקליניקה הווירטואלית של XR Health כיום נותנת תמיכה ל200 משרתי מילואים, טיפול רגשי אונליין באמצעות משקפי מציאות מדומה.
התוכנית היא תוכנית שמותאמת באופן אישי, ובעת הצורך אפשר לתת מענה גם לבני המשפחה. אז אמנם הערכתי בהצגה שלכם, וזה רק בשביל שלא נשאר רגע במה הטכנולוגיה עושה, אלא רגע נעלה את הדיון לשלב הבא. אל תדאגו, יש להם עוד הרבה מה לשתף. שאלה שלי אליכם, איך עוזרים לאנשי מילואים בזמן אמת? ראשית, אנחנו עדיין בתוך המלחמה, וזה בטח ובטח ומהווה טרגרים. וגם אם איש מילואים חזר הביתה ומאוד רוצה לחזור לשגרה, לעבודה ולמשפחה, פתאום הוא נקרא לשרת שוב. אז יש פה איזשהו מתח מובנה, ונשמח לשמוע איך אתם מתמודדים איתו. אולי אני אשתף מהחוויה שלנו, אז... קאי, בינה מלאכותית זה שם מאוד גדול. בסוף קאי יש קשר שעובד בוואטסאפ. לא צריך שום דבר מעבר לגישה לוואטסאפ, וקאי, אני מתכתב איתה כמו שאני מתכתב עם בני המשפחה שלי או עם החברים, ואז הנגישות היא מאוד מאוד גבוהה, מאוד קל להפיץ. אז בעצם התחלנו בזכות ארגוני ג'וינט ובאמת פילנתרופיה נוספת לעבוד בהתחלה עם סטודנטים ברייכמן, ואחר כך בבן גוריון, ואחר כך בעוד מוסדות. סטודנטים מילואימניקים. בטח, מילואימניקים, והם בעצם בקלות יכלו לחשוף ולהזמין את הסטודנטים להצטרף לשירות. אנחנו לא מחליפים את הצוות האנושי, יש צוות אנושי שה-AI בעצם עובד ביחד איתו ומסייע כדי להגיע ליותר אנשים. יש אינטייק שקורה אונליינית מאוד בקלות, נבנה תוכנית שמותאמת אישית, ואחר כך בפועל מה שראינו זה שיש מילואימניקים שגם כשהם בעזה ולצערנו גם בלבנון, יכלו לפנות לקאי או לפנות אל הצוות ופשוט לעבוד ולתרגל משהו או לקבל איזשהו מענה בזמן אמת, ואז הנגישות היא אחרת לגמרי, כי לא צריך כלום מעבר לוואטסאפ. זה אומר שזה לא משנה אם הוא נמצא כרגע בשירות מילואים או חזר הביתה, הטכנולוגיה מונגשת וממשיכה לסייע. נכון, הרבה מהדרך שקאי עובדת זה בעיקר בלבנות איזה שהם הרגלים יומיים של בוקר טוב, אלכס, מה שלומך הבוקר, תגיד משהו טוב שיש לך בחיים, בוא ניקח דקה ונתרגל משהו, גם כדי לבנות חוסן, גם כדי לראות שבעצם התהליכי ליווי נמשכים לאורך זמן, ובאמת מה שאנחנו רואים זה שהרבה אנשים משתמשים בקאי כמה דקות, אבל כל יום, במשך שבועות על גבי שבועות. מיקי? אז אצלנו א', הסברת מעולה. זה הסבר קשה, והרבה אנשים לא השתמשו ב-XR ולא מבינים, אבל בגדול בן אדם ששם משקפיים נכנס לחדר טיפולים וירטואלי. בחדר הזה יכול המטפל להפעיל כל מיני כלים מ-EMDR, חשיפה, פסיכואדוקציה, CBT, סביבות תרגול, נשימה, רילקסציה וכו', עם תוכנית אימון, עם עבודה לבד מהבית ועם עבודה אחד על אחד עם המטפל. ואותנו השביעי לעשירי פוגש כשאין לנו פעילות בארץ. ואנחנו מתחילים, צוות הפיתוח כולו, כולל אני, הולכים למילואים, ואנחנו מתחילים לנסות להבין איך אנחנו מביאים עזרה כמה שיותר מהר, כי זה מה שצריך. נדבר על זה אחר כך בפילנתרופיה, אבל בעזרה הזאת למילואימניקים אנחנו מייצרים תוכנית, מתוך מה שאנחנו יודעים שכבר עובד במקומות אחרים בעולם. אנחנו לא ממציאים את הגלגל, אלא לוקחים דברים שאנחנו יודעים שעובדים לנו, ומייצרים בעצם פרויקט ביחד עם ה-Day After Fund ועיקר שמלווים אותו לאורך כל הדרך ועושים לו את הבדיקות ואת הוולידציה. והכוונה שלנו היא להגיע עד 1,000 מטופלים, הגענו כרגע ל-300, 350. כל המטופלים האלה אנחנו גם מרחיבים מאוד את האפשרות, ובעצם המטרה היא להיות השיקוף של מה שמשרד הביטחון עושה. זאת אומרת, אנחנו לא אומרים בוא תתנתק מהחיים, בוא אלינו ל3 חודשים לחווה, בוא תעשה איתנו פעילות ארוכת טווח, בוא תצא מהשגרה. אנחנו אומרים ההפך, בוא נראה איך אנחנו משתלבים אצלך, בתוך השגרה שלך. ולכן אנחנו רוצים לחזור בחזרה לחיים, אנחנו באים אליך הביתה. אנחנו באים אליך הביתה עם זום, אנחנו באים אליך הביתה עם המערכות, אנחנו באים עם מדריך ואסיסטנט, אנחנו באים עם מטפלים שמטפלים בך מרחוק. וכשהתחלנו לעשות את זה ראינו כמה דברים. ראינו שפתאום מילואימניקים שלא רצו ללכת קודם לטיפולים, כי זה דרש מהם יותר מדי, פתאום גם קצת הגיימיפיקציה, גם זה שזה מהבית, מאפשר לנו להגיע אליהם, ובדרך הזאת לספק את הטיפול, והטיפול עצמו הוא טיפול שאנחנו רואים, ונדבר על זה אחר כך גם בעניין המגדרי, אבל אנחנו מנסים להתאים אותו לא רק סביב מגדר, אנחנו מנסים להתאים אותו לבן אדם, ובהתאמה לבן אדם יכול להיות שיש לו עוד חודשיים כבר צו, יכול להיות שהוא רק ישתחרר ונורא רוצה לנסוע לתאילנד, יכול להיות שהוא רוצה רק עם החברים שלו, ואנחנו מצליחים למצוא את הסיטואציות שבהם הקליניקה שלנו, במבנה המאוד גמיש שלה,
מאפשרת למטופל לנסוע לתאילנד ולקחת את ההדסט לשם, למצוא פעם בשבוע חדר עם זום ולהמשיך לעבוד. לחזור חזרה לעזה, להשאיר את המערכת מחוץ לעזה, וכשהוא יוצא לעשות טיפולים, יש לנו מילואימניק בצפון ששם את המכשיר במוצב, ברכב מחוץ למוצב, ואחת לשבוע הלך ועשה את הטיפולים, וזה חלק ממה שאנחנו רואים שמאפשר להגמיש להם את האפשרות, וזה מתחיל לעבור מפה לאוזן, וככה הקליניקה גדלה. האם זה סקיילבל והאם זה סוסטיינבל? השאלה היא בעצם לשניכם, האם זה, במילים אחרות, האם זה יכול להפוך לפתרון להמונים? מחוץ לצבא או בכל הצבא? אז קצת כמו מיקי, אנחנו בעצם התחלנו לעבוד לא בארץ, בארצות הברית. נקרא הגיע למעל 200,000 בני אדם שעבדו, פרסמנו 2 מחקרים שבעצם מראים שיפור גם אצל נשים, גם אצל גברים. ואז שהתחילה המלחמה באוקראינה היה אפשר לפרוס מיד מערכת ברוסית ובאוקראינית שמה, והיום מעבר לעבודה עם המילואימניקים, עם האוניברסיטאות, אנחנו עכשיו עובדים עם אחד הקופות חולים המשמעותיות בארץ כדי לתת מענה ברשימות המתנה, מתחילים פרויקט גדול בבתי ספר, המטרה היא להגיע לעשרות אלפי אנשים בכל אוכלוסייה ובסופו של דבר מיליוני בני אדם שיכולים לעבוד עם המערכת במקביל. אז זה חלק מאוד משמעותי שהטכנולוגיה יכולה לעזור. אני חושב שאין פתרון אחר, כי אני יושב עם קופות החולים ועם כל מערכות הבריאות בארץ, ואני חושב שלכולם ברור שעוד חדרים, עוד מטפלים, זה לא סקיילבל, וזה לא ריפיטבל. כמה עוד מטפלים תגייס, כמה עוד חדרים תבנה, חייבים לשלב טכנולוגיה. ולכן בעיניי השילוב של טכנולוגיה היא inevitable. עכשיו, השאלה היא באמת איך מתאימים את החליפה, ואנחנו עושים את זה דרך מודל שנקרא value-based care, שבו אנחנו מאפשרים משהו שהוא יחסית low-touchy לכמות אוכלוסייה יותר גדולה, שבה יש רק VR, כלים, אולי מדריך שמכווין, ומשם אתה תמיד יכול לעלות למודל שהוא יותר high-touch, ובו אתה כבר מקבל יותר טיפול. בדרך כלל אנחנו רואים שרוב האוכלוסייה לא ניגשת לזה, ואם יש לך איזושהי אינדיקציה על מי אתה עושה את השאלונים שלך ועושה את הבדיקות שלך, אתה יודע להגיד מי אולי צריך, ויכול לעזור להכווין אותם לשם. ועכשיו כשאתה צריך יותר את ההיי-טאץ' אתה יכול לעשות את זה, אבל השילוב הזה שיש לך גמישות של גם טכנולוגיה, גם כלים נוספים, ובסוף במרכז המטפלים, שלא יהיה ספק, בסוף במרכז המטפלים, אז אתה מאפשר גם למטפלים האלה יותר גמישות, וגם למטופלים הרבה יותר גמישות, והמערכת יכולה לטפל בצורה יותר נוחה ביותר אנשים. תודה. אביטל, אתם עובדים בשיתוף פעולה עם XR Health, ומעניין אותי לשמוע מה הרשמים, ולשאול את שניכם בעצם, האם נדרשה איזושהי התאמה מגדרית, או האם תוך כדי התחלת עבודה ראיתם שיש כלים שפחות מתאימים או יותר מתאימים? מה למדתם עד עכשיו? אז אנחנו באמת התחלנו, קהילת הרים ראשי מתחלקת לשתי קהילות בעצם, יש את קהילת הפוסט-טראומה מלפני השביעי באוקטובר, ואת קהילת המילואימניקיות של הרים ראשי, שזה באמת השיתוף שלנו עם XR, שלהן בעצם חיפשנו מענים מתאימים לצרכים, לא כולן ורובן הן לא PTSD, רובן הן בתוך אירוע טראומה והתמודדות שוטפת, רובן עדיין במילואים, וחיפשנו באמת מענים, לתת להם משהו שייתן עכשיו איזשהו מענה שאנחנו יכולות, בהתייחס למה שמיקי אמר, יתאפשר עם הסדר יום של החיים המאוד מאוד מורכב שלהן, וזה היה פתרון מצוין. אני יודעת, אני עוד לא קיבלתי, אנחנו עוד לא יודעים מה הנתונים והתוצאות, אני רק מקבלת את הרשמים מהאנשים ששלחנו, אבל הרשמים הם מאוד טובים באמת, מכיוון שהאוכלוסייה הזו, בשונה נגיד מאוכלוסייה הפוסט-טראומטית של הרים ראשי, מאוד קשה לארגן אותה כקהילה יציבה שנפגשת באופן קבוע כקבוצה וכולי, שזה אחד מעמודי התווך שלנו, הנושא הקהילתי, וכאן היה באמת מענה שהוא יעיל, שימושי, מהיר יחסית. הרשמים שאנחנו קיבלנו הם מאוד טובים, אני עוד לא יודעת, אני ביקשתי, אני עוד לא יודעת ממש ברמה של נתונים, לומר. מיקי, לגבי התאמה, יש איזשהו... כן, אז א' זה תמיד טוב להביא איתך לפאנל מישהו שאומר לך דברים טובים. לא הייתי אומרת על הבמה משהו אחר. אבל... מאחורי הקלעים אחר כך. אחרי הקלעים נעבור על הדאטה. אני חושב שזאת בדיוק הסיבה שגם אנחנו התחברנו עם ארגונים כמו הרים ראשי, כדי
לספק את הפתרון הזה לאוכלוסייה הזאת ולהגיע אליה. ואצלנו הקושי הוא באמת לחצות את סף הרעש, שאנשים יכירו ויבינו וינסו. אני חושב שהצוות שבנינו מראש היה צוות, מנהלת הקליניקה היא קב"נית במילואים, עושה מילואים ביחידות לתגובות קרב, הצוות כולו מגיע מבתים מאזנים ומכל מיני, זאת אומרת הצוות שהוא גם רובו נשי מכיר היטב, ולכן כיוון שאני חושב שרוב ההבדלים הם באמת כמו שהיא תיארה יפה, הבדלים מגדריים שהם קיימים. אני משרת במילואים בטייסת שלי, סגנית מפקד הטייסת, היא עכשיו בהיריון וזה משפיע עליה, וכמה היא תטפל במשפחה שלה ואיך היא תשלב את המשפחה ואת העבודה ואת הקריירה, זה אתגרים שאני כשהייתי בגילה לא היו לי. זה קיים, אי אפשר להתעלם מזה. אני חושב שעצם זה שמראש אנחנו מתאימים את הטיפול למטופל, אז גם בהיבט המגדרי, אם לאותה מילואימניקית יש את האתגרים בבית ויש את השעות שהיא צריכה עם הילדים ואפשר לעשות את הטיפול אחר כך ואפשר להתאמן עם המערכת לבד יותר מאוחר, זה מאפשר את הגמישות הזאת שלא עכשיו סטריקט, תגיע אליי בשתיים, לא משנה מה באמצע היום וכו'. אז זה עיקר ההתאמות שעשינו, אבל מעבר לזה לא ראינו שיש איזשהו צורך במבנה אחר, כי גם כך בעצם המערכת שלנו היא לא בנויה מאיזשהו פרוטוקול אחד שהוא מתאים לכולם, אלא ממטפל שמנתח את המצב ועכשיו בוחר איזה סט כלים להפעיל. וכשהוא עושה את זה, הוא עושה את זה כמו שהוא מטפל בכל סיטואציה אחרת. זאת אומרת שהתוכן בכל מקרה מותאם, ללא קשר למגדר. נכון. כן. רוצה להתייחס? כן, אני רוצה להוסיף שזה באמת אחד היתרונות המשמעותיים של טכנולוגיה, שבעצם מאפשרת לבנות תוכנית אישית לכל בן אדם, ויש הבדלים עצומים באוכלוסיות שונות, גם בגילאים, גם במגדרים, גם באתגרים שהם מתמודדים איתם, והיכולת רגע לוודא שהשיחה שלי עם ה-AI או החוויה שלי במציאות הווירטואלית היא מותאמת אליי, ובן אדם אחר מקבל משהו שהוא שונה מותאם, מאוד מאוד חשוב. דבר נוסף זה באמת כל הנושא של הסטיגמה וההבנה שפגישות פנים אל פנים זה לא תמיד מתאים לכולם. יש הרבה אנשים שחושבים שהם לא צריכים, יש הרבה בעיה של no-shows, שאנשים לא מגיעים לפגישות או מפסיקים אחרי פגישה אחת או שתיים, ולפעמים מודליטי אחר דווקא מקל ומשחרר ואפשר לקבל תהליך משמעותי בדרך שהיא לא הדרך הקלאסית. כן. אמיר, אני רוצה לי, סליחה שהפניתי גב אליך. אני רוצה לשאול אותך גם את השאלות, האם אתם משתמשים בכלים טכנולוגיים, ואולי זה מוקדם מדי כי אנחנו עדיין בתוך האירוע, והאם יש לכם התייחסות מגדרית בהיבט הטיפולי? אז אני אגיד רגע לגבי, יש כמה דברים שרציתי להתייחס פה. קודם כל באמת אני חושב שיש פה כלים חדשניים שבהחלט יכולים לקדם דברים. אנחנו גם כמרכז ברן הגענו למייקרוסופט ועשינו שיתופי פעולה, וחלק מהדברים הם ייכנסו בהמשך, שוב זה דברים שאני פחות מתעסק איתם, אבל בהחלט הצבא עושה והולך לכיוונים האלו. אבל אני חושב שכן חשוב להגיד ככה, מה שבאמת אתה אמרת בהתחלה, שבאמת צריך לזכור שבסוף המרכז פה זה בסוף שחייב שיהיו מטפלים. זאת אומרת, גם טכנולוגיה טובה ככל שהיא תהיה, היא לא יכולה להחליף מטפל בסופו של דבר, היא יכולה להיות כלי תומך. וגם בהקשר של המילואימניקים, אנחנו בצבא נתנו מענים מאוד מאוד משמעותיים, יש לנו מרפאה שלמה שמתעסקת בחלקים האלה, מרפאת העצומות שנותנת מענה מאוד משמעותי כמו במודל של אשפוז יום ובמודלים אחרים שנותנים מענים משמעותיים, וגם אנחנו ביחידת ליבה נתנו מענים לאנשי המילואים דרך העיבודים וממש הכנות לקראת חזרה הביתה. יש אנשים, ממש גייסנו אנשים שהם מטובי אנשים, סתם במקרה אחת מהם יושבת פה, מיכל ניובורן, שהיא ראש המדור הקליני שלנו, ובאמת הצלחנו להביא אנשים שבאמת מהשורה הראשונה. לגבי העניין של התאמת מגדר, אז בוודאי, אנחנו מבינים שהדבר הזה צריך להיעשות. יש גם יחידות בצבא שמשלבות לוחמות ולוחמים ביחד, יחידת קרקל ועוד יחידות אחרות, ואנחנו מנסים להתאים את המודלים הנכונים כדי לתת את המענה שהוא מותאם, גם לאוכלוסייה מעורבת וגם כמובן לאוכלוסיית הנשים עצמה. אז בהחלט זה משנה, כמובן זה נושאים שהם נמצאים עוד בתחילת דרכם, ואנחנו כל הזמן מתפתחים גם בנושאים האלה. הזכרת את חוויות העיבוד, לא מספיק התייחסנו לזה בהתחלה, תוכל קצת לספר מה אתם למדים ומה אתם רואים משם, מחוויות העיבוד שאתם עושים
חיילים וגם מילואימניקים שיצאו מהקרב. כן, אז אני חושב שבאמת, אם אני חוזר ככה באמת להתחלה של הדברים, אז אחד הדברים הכי משמעותיים במלחמה היום שכמעט אין צוות, גם של לוחמים וגם של תומכי לחימה, שמסיים אירוע, אגב לא רק בסוף הלחימה, כן, כל 4 חודשים שהם יוצאים לרענונים, או אנשי המילואים שיוצאים הביתה, שעוברים בעצם עיבוד של חוויות הלחימה, שבעצם מי שמוביל את זה זה המפקד, ואיש המקצוע הוא זה שנלווה אליו, ובעצם עושים גם סגירה של האירוע, וגם כמו שאמרתי הכנות לקראת החזרה הביתה. ברור לנו שכולנו שהסיפור של חזרה הביתה שהוא לא באמת חזרה הביתה, כן, אנשי המילואים חוזרים למשפחות שלהם אבל לא באמת שם. אתה יודע, הם רואים, פתאום אתה רואה אנשי מילואים שאומרים אני בגיל 18 אני בהייטק או אני עורך דין אבל אני פתאום עכשיו צריך להגיד לאשתי מתי אני יוצא לאפטר, כאילו זאת אומרת איזושהי חוסר התאמה כזאת בין הגיל או המצב שאתה רגיל אליו למה שקורה. והדברים האלה מאוד משמעותיים. זאת אומרת לפעמים בתוך עיבוד יכול להיות שאיש מקצוע, זאת אומרת מישהו יגיד, אחד מהחברי הקבוצה יכול לבוא ולומר אני לא מרגיש שום דבר, כאילו, וממש לחיות חודש שלם עם זה שהדבר הזה הוא לא נורמלי, ומספיק שאיש מקצוע יבוא ויגיד לו הכל בסדר, כאילו זה מה שנקרא, אנחנו אוהבים משפט המפתח שלנו, חוויה, תגובה נורמלית לאירוע לא נורמלי אבל בהתאמה, או סביב חוויות אשמה מאוד משמעותיות שלפעמים המטפל לא צריך לעשות שום דבר אלא הצוות יודע לבוא ולומר את הדברים, ואותו איש טיפול יודע לאסוף את הדברים ולתת תחושה סביב חוויה מאוד מאוד קשה שיכולה שנים אחרי זה להימשך, להיות חלק מאותו בן אדם ולא בהכרח להגיע לפוסט טראומה, כן? יכולה להגיע לכל מיני מאפיינים אחרים. אז הדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. אני לא חושב שנוכל למנוע את כל התחלואה העתידית, אבל אני חושב שבהחלט הדברים האלה מצמצמים באופן משמעותי, והמהלכים שנעשו סביב העניין הזה וסביב מה שאנחנו עושים היום הם מאוד מאוד משמעותיים גם לאנשי הסדיר, גם ללוחמים, תומכי הלחימה בסדיר ובמילואים. תודה. שאלה לכולם, אז תגידו מי רוצה שנעביר לו את המיקרופון, מה הם האתגרים שאתם מזהים בשדה הייחודי שבו אתם, כל אחד מכם פועל, ומתוך השאלה על האתגרים, על המענים העתידיים, מה צריך לעשות כבר עכשיו בשביל לפתח את המענים העתידיים שהם יהיו sustainable, שהם יוכלו להיות שם והם יהיו הכי טובים שיש? נגיד מהחוויה שלנו, אז בינה מלאכותית זה משהו שכולם מדברים אליו, אבל גם יש הרבה חששות, וזה לא טריוויאלי להטמיע מערכות טכנולוגיות מתקדמות בתוך גופים מאוד שמרניים הרבה פעמים, ודווקא עזרה פילנתרופית הרבה פעמים עוזרת לנו לעשות את הצעד הראשון, ולקופת חולים לנסות ולהתחיל, ואז ברגע שיש תוצאות הרבה יותר קל, אז האדופשן ייקח זמן, למרות שהטכנולוגיה מתקדמת מאוד מאוד מהר, זה מאוד משמעותי. ומה הייתה השאלה השנייה? על המענה העתידי. כן, ואני מאוד מתחבר למה שנאמר קודם, שגם אצלנו אנחנו לא רואים את התחליף לצוות האנושי. זאת אומרת, אנחנו רואים את הטכנולוגיה כמעצים כוח, כמאפשרת להגיע ולהתאים ליותר אנשים, אבל לא בהכרח כמשהו שנעשה במקום, ובעיניי זה ככה ייראה העתיד. זאת אומרת, לכל איש טיפול יהיה איזשהו אקסטנשן טכנולוגי שיעזור לו בעצם לייצר אימפקט בסקייל יותר משמעותי. השאלה הזאת היא מתחברת לי ככה למה שדובר כאן על העיבודים, כי אני פגשתי לא מעט מילואימניקיות שבעצם לא היו חלק מהעיבודים האלה, כי הנשים הם בעצם לא חלק אורגני מהצוות או מהיחידה, בשונה מהגברים שהם מגיעים מצוות או מיחידה והם מגיעים ככה עם התחושת השייכות הזו שדובר עליה בבוקר. אנשים אין להן את תחושת השייכות הזו, ולכן גם בעיבודים הרבה מאוד מצאו את עצמן מחוץ לעיבוד, כי היא הייתה נספחת כקצינת מודיעין, כחובשת, אבל היא לא חלק מהצוות, היא לא יכולה להיכנס לתוך הדבר המאוד אינטימי הזה. אז השאלה הזו לגבי ככה תפיסה עתידית, אני עוד לפני הטיפול בחשיבה שלי היא על המניעה ועל האיתור ועל ההתייחסות המקדימה, גם אפילו בגיוס הנשים, כדי לחשוב על הצרכים המיוחדים של נשים בתוך מגוון, ואנחנו מאוד תומכות ובנשים שמקדמות ורוצות להיות חלק מהתפקידים בכל תפקיד אפשרי, אבל צריך לתת על זה את הדעת, זה לא רק לשים אישה באיזשהו תפקיד ואז היא אחת מיני צוות של 15 גברים, אלא צריך לתת את הדעת על הדבר הזה. את יכולה לתת דוגמה קצת יותר להעמיק למה את מתכוונת? האם לבדוק את החוסן שלה? האם אחד, בוודאי לבדוק את החוסן,
ואני חושבת שעם גברים כבר יש יותר הסתכלות על הדבר הזה, אבל נשים, יש פה איזשהו דיסוננס בין המאבק להשתלב בכל תפקיד אפשרי בצבא, הרצון להשתלב באמת, שזה דבר מבורך, אבל צריך לתת את הדעת מה אישה שמשתלבת בתפקיד כזה או אחר, למה היא זקוקה, זה לא תמיד רק במענים הנפשיים. אני יכולה להגיד שאני שמעתי מלא מעט מילואימניקיות לוחמות שלנו, שהווסט לא עלה עליהן, הם חצו קווי אויב, הם לא יכלו לשים וסט כי הוא לא עלה על הגוף שלהם. אז זה מדברים אלמנטריים או מציוד בסיסי שהגיע, וזה מתחבר לנושא של הכרה, ציוד בסיסי שהגיע בתחילת המלחמה, גרביים, תחתונים, ציוד היגייני, נשים מצאו את עצמן מסתובבות עם תחתונים של גברים, כי לא היה. אז יש פה, אני אומרת, מצד אחד אנחנו חברה שמאוד מתקדמת בשילוב נשים, וזה מבורך וחשוב, אבל צריך לתת את הדעת מהבייסיק, עוד הרבה לפני הטיפול. בטיפול אני רואה, יש מגוון מאוד רחב, ואני חושבת שבסוף, לכל אחת מתאים לה VR, אחת מתאים לה AI, ואחת מתאים לה בחדר הטיפולים, זה בסדר. ולכן גם בעמותה אנחנו חושפות אותם למגוון מאוד רחב מהעולם הטיפולי והפרה-טיפולי, כדי שכל אחת תמצא את עצמה. אבל החשיבה היא צריכה להיות עוד בלפני. בעצם נשים את המשקפיים המגדריות בהקשר של הכל, לא רק בהקשר של הטיפול הנפשי, גם הצרכים הפיזיים. בהחלט. אני יכול להגיד דבר אחד שנאמר פה כבר, אז אני אגיד אותו רק בקצרה. בסוף הגופים הגדולים, הקופות, בתי החולים, מתקשים לאמץ טכנולוגיה תוך כדי תנועה ותוך כדי לחימה, ואני בהתחלה נלחמתי בזה ולמדתי להבין את זה, ושם פנינו לפילנטרופיה, שהיום השותפים שלנו בפילנטרופיה, The After Fund, קרן רודרמן ועוד נוספים, בעצם מאפשרים לנו לעשות את הגישור הזה, כשצריך לזכור שבסוף בקצה הקו צריך פתרון. זאת אומרת, אתה מייצר מודל שבסופו יש מישהו שיכול לקחת עליו ownership, זה מבחינת איך מתקדמים משם, ודובר פה הרבה, אלכס דיבר הרבה על AI, אבל הוא לא ניסה XR עם AI, שזה השלב הבא, ואני יכול להגיד שיש פה מטפלים בטוח, הרבה מטפלים בקהל, המחשבה על שימוש באבטרים, אייג'נטים כאלה, שיכולים לעזור לך לסמלט סביבות מסוימות, שיכולים לעזור לך להיות טובים או רעים בסיטואציה כדי לקחת את הסיטואציה לאן שאתה רוצה, בין אם זה בהתמכרויות ובין אם זה בפוסט טראומה או בשיחות מסוימות שהוא יכול לעשות. הכלים האלה ב-VR הם מאוד חזקים, ואני חושב שהעתיד הוא באמת למצוא את הדרכים הטובות להטמיע את הכלים האלה בתוך הטיפול ולשחרר יותר זמן למטפלים, כי בסוף לא יהיה לנו עוד אלפי מטפלים במדינת ישראל ב-no time, והזנב הארוך של כמות הנפגעים וכמות האנשים שצריכים טיפול הוא אדיר, ולכן כלים כמו שאלכס מתאר לטריאז' ולסינון ולהבנה מה קורה, ומשם כלים שבעצם מאפשרים למטפל אחד לסרוק דמות וירטואלית שלו ולהופיע באיזושהי continuity of care כזאת, גם כשהוא לא נמצא לעזרה בסיסית, יאפשרו בסוף לנו כחברה לקחת פחות מטפלים, להטמיע לתוך הטיפול שלהם יותר טכנולוגיות ולעזור להם בעצם להגיע ליותר אנשים. המשימה שלנו בלונג טרם הוא 1-100, זה המטרה, אבל אני בטוח שבקצב שהטכנולוגיות מתקדמות זה יהיה אפשרי. אמן, שנגיע לשם. אז כן, אז השאלה כן. גם אליך. אז אני חושב שבאמת מילת המפתח פה, ואני חושב שהחברים פה התייחסו לזה יפה, זה כל הנושא הזה של גמישות. בסוף בעצם הטכנולוגיה הוא כבר משהו שהוא מאוד גמיש, ואני חושב שעצם זה שאנחנו גם עושים את החלקים האלה, גם יש לנו את ענף חוסן שקם, שבעצם ענף חוסן נפשי בצה"ל, שבעצם כל מטרתו הוא לייצר כלים למפקדים, כדי שהם בסוף ידעו לתת את המענים לזה. ככה שהייתי בהפסקה שם, אחד הבחורים פה פנה אליי וסיפר לי שהוא היה בעצמו לוחם, וסיפר לי על אירוע קרב שהוא היה בו והוא עשה יהלום, שזה ממש הטכניקה שאנחנו עושים כדי להחזיר נפגעי תגובת קרב לחזרה לתפקוד, ואיך הדבר הזה עבד, וזה היה מדהים, ממש לימדו אותם, הוא איש מילואים, לימדו אותם את זה עכשיו. אני חושב שאנחנו עושים הרבה מאוד מהלכים כדי להיות מאוד גמישים במלחמה, צבא שהוא, כמו שאמרתם, ארגון שמרן, ולא ככה מהר לעשות שינויים, עשה המון שינויים, פיתח הרבה מאוד מענים. אני גם אומר את זה לכל האנשים פה בקהל שיש להם ילדים שעתידים להיכנס לצבא. אני חושב שבאמת היום אפשר להרגיש הרבה יותר בטוחים, תמיד היה אפשר אבל היום יותר, סביב הגמישות הזאת שאנחנו
לא נסגרים בנישה שלנו של טיפול בחדר, אלא באמת אנחנו מרגישים את הדברים האלה ומבינים שבסוף בקצה אנחנו באמת לא יכולים לטפל בכולם, אנחנו צריכים לתת למפקדים, ללוחמים, לאנשים שבשטח את הכלים כדי שהם ידעו להתמודד וכדי לצמצם באמת את הפניות אלינו וכמובן להיות שם איפה שצריך אותנו. תודה. אז אני רוצה כן לתת לכם את הבמה למילות סיכום, אם יש משהו חשוב שאתם רוצים שהקהל ייקח איתו מהיום הזה בהקשר של טיפולים גם בשדה הקרב, גם מחוצה לו, גם בגישה מגדרית, גם לא בגישה מגדרית ושימוש בכלים טכנולוגיים, מה הדבר החשוב, הבטם ליין שחשוב לכם להעביר על פני במה זו? אז אני אגיד משהו שבטוח גם אלכס היה רוצה להגיד ואולי יגיד אחריי, אבל תפסתי ראשון. אני חושב שאנשים שמתעסקים במקצוע הזה חייבים לנסות כל הזמן עוד טכנולוגיות ולמצוא איך לשלב אותם ולהוריד את סף הפחד. כי הפחד הזה, אני אומר לכם, לא קיים אצל המטופלים שלכם. אני פוגש אותם. הם לא מפחדים מהטכנולוגיה, זה עוזר להם לאמץ אותה, זה מוריד חסמים. תנסו גם אתם ותבינו את היתרונות, כי הקצב שהדברים רצים, והקצב שאנחנו רואים בצד שלנו, של הפיתוח ושל המוצרים, מה שהבינה המלאכותית מייצרת, והקצבים שהיא מייצרת שינויים, היא כזאת שמי שלא ייכנס היום, במידה מסוימת מהר מאוד יתחיל לרוץ אחרי כולם, ואני חושב שיש שם הרבה פתרונות שיכולים להיכנס בצורה מאוד נוחה לתוך הטיפול הקיים, ולהעצים אותו, גם לפנות זמן וגם להוריד עומס ממטפלים, שזה המשבר הכי גדול, מטפלים עמוסים, שחוקים, וזה עוזר כשיש להם טכנולוגיה והם יכולים רבע שעה, 20 דקות מתוך הזמן טיפול, להשתמש בטכנולוגיה שרגע עושה בשבילם עבודה, וזה המטרה שלנו. אני אתייחס ואומר, אני מתחברת למה שאמרתי בהתחלה לנושא ההכרה, ואני חושבת שכל האנשים שיושבים פה וכל מי שעוסק היום בכל הנושא של הטיפול בטראומה הלאומית הקולקטיבית שלנו, מאוד קשה לעשות שינוי תודעתי חברתי. זה דבר שלוקח שנים, ואני רואה בכל מי שיושב כאן שותף למשימה הזו. אני חושבת שלנו אנשי הטיפול וכל הארגונים שעוסקים בתחום הזה עכשיו, יש אחריות מאוד גדולה לעשות שינוי בתפיסת, אפילו בשפה. תשימו לב לכותרת שיש בחוברת על הפאנל שלנו, זה תמיד יהיה מילואימניקים, יום כנס להלומי קרב, והדבר הזה, אני אומרת, אנחנו, זאת האחריות שלנו להוביל את השינוי החברתי בתודעה, כדי באמת לשים את אנשים במקום שווה, כי מגיע להן. אני בעיקר רגע אתחבר לחוויה שלי כמטפל, לפני הרבה מאוד שנים, עבר הרבה מאוד זמן, וכבר אז היה איזה דיסוננס כזה של מצד אחד, הכלים הם מדהימים, והם עובדים, והם עוזרים, והאימפקט הוא אמיתי, והתרגולים יכולים להגיע להרבה מאוד אנשים, ובפועל זה לא מגיע למספיק אנשים. כשעבדתי בבתי ספר היו תלמידים שיכולתי לראות פעם בחצי שנה, כי זה היה כל מה שהיה אפשר לראות, וזה פשוט לא מספיק. אז מהמקום הזה הטכנולוגיה היא לגמרי יכולה להיות מכפיל כוח, ובאמת אני מעדד את לא לפחד ולנסות ביחד עם הרבה מאוד אחריות, וצריך לעשות מחקר ולפרסם ולוודא שהטכנולוגיה היא באמת יעילה, אבל כן, זה יכול ממש לשנות את המציאות. טוב, אני אגיד בקצרה שבאמת המטרה שלנו זה להמשיך להיות גמישים ככה בהמשך לשאלה הקודמת ולהתאים את המענים לא רק ל-PTSD כמו שאמרתי, גם לאובדן ושכול, גם באמת כלים שמתאימים למפקדים הצעירים ובכלל כלים נוספים שמתאימים. והדבר השני שחשוב לי להגיד, וזה כאילו זה באמת רגע להגיד תודה לאנשים שנמצאים בשטח, לקב"נים שלנו שעושים לילות כימים עבור החיילים, עבור הלוחמים, עבור הילדים של כולנו, נמצאים שם עכשיו לקבל את החטופים, עושים הרבה מאוד עבודה מאוד מאוד משמעותית שלא תמיד ככה נמצאת מאחורי הקלעים, אז לי חשוב רגע להגיד להם תודה, לקב"נים שלי של היחידת ליבה. תודה גם בשם כולנו. תודה רבה אמיר, תודה רבה אלכס, תודה רבה אביטל, תודה רבה מיקי, תודה רבה על כל מה שאתם עושים בתחום לטיפול ולסייע. תודה רבה.